פנים שלושה מאחור, גם זה בסוף הופך לאישית. מנקו ממשיך עם הבצורת למזלו מרטין על הריבאונד, דיברת לו מאו. זה טוב. אבל ראית גם במהלך הזה שלא הסתיים בסל וגם בקודם, הבעיה היא לא בגבוהים בעגל. דיברת לו מאו לעוד שלושה. שלוש ושלוש ושלוש, אז זה יציאה מפסק הזמן. די ברטולומאו חופשי, אבל את כל העבודה עשה לו בולדווין. הריבאונד נופל רחוק לידיים שלו, פניני גם הוא פנוי. שוב די ברטולומאו! זה מדויק, וג'ון די ברטולומאו. ולאו דווקא מהיר ממנו, הוא לא יכול לתת לו לעבור אותו בכזאת קלות לצבע, כמו מה שהוא עשה, כמו מה שהוא נתן ליפתח זיו במחצית הראשונה, ומול שחקן כזה הוא גם לא יכול ללכת מתחת לחסימה. הנה יפתח זיו, סוף שעון, בטח מעודכן. עכשיו הוא מסתבך, די ברטולומאו יצטרך להרים. מדויק! סורקין, תוך הצבע, נותן לשחקן הכי חם על הפרקט. ג'ון די ברטולומאו, שלשה מספר 6.